שלנו, תראו מה הם עושים. אין להם גבול, אין להם גבול. הם שורפים קברי צדיקים. הם שורפים קברי צדיקים. אתם יכולים לתאר לאיזה רמה, יימח שמם וזכרם, הם הגיעו? לאיזה רמה הם הגיעו? אין להם גבולות, אין להם אלוהים, אין להם כלום. יימח שמם וזכרם, כל הבונים החופשיים האלה וכל המלכות הרשעה הזאת עם האג'נדה המטורפת והסתנית שלהם. תראו לאן זה מתפשט, עד לזה זה הלך. זה הלך לכיוון הזה, הנה, אימא'לה, זה הלך לכיוון המקווה הארי. חברים, הנה, האש הלכה והתפשטה לכיוון מקווה הארי. וואה עליה, אבא שבשמיים, רחם עלינו מכל צרה. עם ישראל, שתפו בכל הקבוצות, שתפו שכל עם ישראל יראה שאין גבולות לבונים החופשיים ולבבונים החופשיים ולאג'נדה הסתנית הזאת שהם מציתים בזדון. בזדון מצידים יעדים בארץ היפה שלנו, הורגים כל טבע ואפילו כבוד לקברי צדיקים אין להם. יימח שמם וזכרם, תראו, אין כבוד, אין כלום. תראו מה עושים במדינה שלנו, תראו. והכל בשביל להביא את הסדר העולמי החדש המאפן הזה שלהם, המתועב הזה שלהם, בשביל להכניס לפה את חיילי פימה, במילים של פעם, חיילי אס-אס. והכל יעשו בשביל שאנחנו נצא נגד השוטרים, לשנאת חינם, למלחמת אחים, לפילוג. הכל הם יעשו, ישרפו מוקדים, יצמצמו אותנו לערים הגדולות, יעיפו, יוי, השם ישמור אותנו. תראו, זה מתפשט למקווה, כל האש מתפשטת במקווה. אוי אוי אוי. ריבונו של עולם, הצל אותנו ממלכות הרשעה. אבא שבשמיים, אנו זועקים לך, אבא. תראה את קברי צדיקים עולים באש, אבא. תראה לאיזה ימים הגענו, אבא.